אשתי, כואב לה שהיא בולעת. מה זאת אומרת? אשתי, כואב לה שהיא בולעת. די, סליחה. משיח השם יקום דמו. כשהיא בולעת, כואב לה. היא גם חלשה. בצחוק עולה לה. אשתי, כואב לה שהיא בולעת. מה זאת אומרת? צחוק שלנו. הנה, הנה, די, די, די. כואב לה שהיא קודחת. כואב לה שהיא בולעת. אני לא עושה את זה.